לדבר על הנושא של האנשים הרעבים באפריקה. ואני רוצה לומר שמצד האמת תמיד יהיו אנשים רעבים באפריקה, ואני אסביר את העניין. יש בעולם שלנו המון מגמות של לעזור לעולם, לעזור, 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 לעזור. ואחת מהבעיות שעומדות בפני האנושות זה לעזור לאנושות בכדור הארץ כמובן, זה לעזור לפתור את בעיית הרעבים באפריקה. ובעיית הרעבים באפריקה זה בעצם אנלוגיה לבעיות, לבעיות העולם, בעיות הבריאות, בעיות כאלה, בעיות אחרות. ומה שאני בעצם רוצה לומר זה שתמיד יהיו אנשים רעבים באפריקה. זאת אומרת, תמיד תהיה בעיה של אנשים רעבים באפריקה, ואני אסביר למה. נניח לצורך העניין שיפתרו את בעיית הרעבים באפריקה בצורה הבאה. איך יפתרו את בעיית הרעבים באפריקה? לא שיביאו להם אוכל, נלך על התרחיש הטוב ביותר. יצליחו להמציא גלולה מסוימת, שכאשר בן אדם לוקח אותה, הגלולה הזאת הופכת אותו להיות שהוא יותר לא רעב לעולם. הוא לא רעב לעולם, ואפילו הוא בריא לעולם. במכה אחת זה פותר את כל המחלות, וגורם לו גם כן לא להיות רעב. ועכשיו יקחו את הגלולה הזאת, וייצרו אותה במיליארד עותקים, 6 מיליארד עותקים, 7 מיליארד עותקים, ויתנו אותה לכל האנשים הרעבים באפריקה. כל האנשים החולים באפריקה והרעבים ייתנו להם את הגלולה הזאת. וכולם יקחו את הגלולה של האנשים, את הגלולה הזאת, ולכאורה מה יהיה במקרה כזה? במקרה כזה לכאורה לא יהיו יותר אנשים רעבים באפריקה, כי הם יותר אנשים רעבים, כולם אכלו ולקחו את הגלולה, הם שבעים, הם בריאים, הם גם לא חולים, ובעצם בזה נפטרה בת האנשים הרעבים באפריקה. אבל מי שיסתכל לטב יראה שגם אחרי שכל האנשים הרעבים באפריקה הפסיקו להיות רעבים, עדיין יהיו אנשים רעבים באפריקה. מה זאת אומרת עדיין יהיו אנשים רעבים באפריקה? אחרי שיצליחו לפתור את בעיית הרעבים באפריקה, עכשיו תהיה בעיה שבעיה אחרת. מה לדוגמה תהיה בעיה אחרת? תהיה בעיה של אנשים שמתים, לדוגמה. מה זאת אומרת? אחרי שהאנושות תצליח לפתור את בעיית הרעבים באפריקה, עכשיו תגיד בוא ננסה לפתור את בעיית המוות, בוא ננסה לפתור את הבעיה שאנשים מתים. שבעצם בסדר גודל של הבעיה, זה בעיה לא יותר קטנה מאשר בעיית הרעבים באפריקה. ובוא נניח לצורך העניין שיצליחו מדענים להמציא גלולה, ייקחו את הגלולה וימשיכו לחיות לנצח, נניח. האם בעצם בזה פתרו את בעיית הרעבים באפריקה? כאילו, האם בעצם בזה פתרו את בעיות העולם? והתשובה היא שלא, כי עדיין תהיה לנו בעיה אחרת. מה לדוגמה? תהיה לנו בעיית היכולת האנושית. מה הכוונה היכולת האנושית? הכוונה היא שעדיין בתוך העולם תמיד יהיו אנשים שיכולים לעשות דברים מסוימים ואנשים אחרים שלא יכולים לעשות. לדוגמה, יש אנשים שמוכשרים במוזיקה, אנשים אחרים לא משנה מה תעשה, הם לא היו, לא יודעים לנגן במוזיקה כמו בטהובן או כמו מישהו אחר, לא מבינים במוזיקה. אם בעולם שלנו בכדור הארץ לא היו רעבים באפריקה ולא היו אנשים שמתים, ממילא היו מתחילים להמציא רעבים באפריקה חדשים. אומרים, תקשיב, האנשים האלה שלא יודעים לנגן במוזיקה, בוא נרחם עליהם. הם אנשים אומללים, הם אנשים מסכנים, לא יודעים לנגן. ובעצם היו מתחילים להמציא בעיה חדשה. זאת אומרת, כל מגבלה של האדם היא סוג של רעב. כל מגבלת יכולת. ומאחר שהיכולת של האדם היא לא אינסופית, אלא היא סופית ומוגבלת, הרי מה זה בעצם בעיית הרעבים באפריקה? פירושו שהם מוגבלים ביכולת שלהם לשרוד. הרי אנשים מרחמים, כן, אבל הרעבים באפריקה מתים. והוא שלא יודע לנגן במוזיקה, הוא לא הולך למות מזה. למה אתה אומר שזו אותו בעיה? הרי הוא שרעב באפריקה, הוא ימות מזה, והוא שלא יודע לנגן, הוא לא יודע לעשות משהו, הוא לא ימות מזה. למה אתה אומר שזה בעיה באותו עוצמה? כי צריך לזכור שמצד אמן זה כן בעיה באותו עוצמה. כי בסופו של דבר, גם ההוא באפריקה שהוא רעב, בסופו של דבר, על המצב של היום, הוא ימות בכל מקרה בסופו של דבר. גם אם תביא לאוכל וגם אם לא תביא לאוכל, גם אם הוא יהיה חולה, גם אם הוא יהיה בריא, בסופו של דבר הוא ימות, בין כך ובין כך בסופו של דבר הוא ימות. מה העניין? אתה אומר, אני רוצה להגדיל את היכולת שלו לשרוד. זאת אומרת, בעיית הרעב באפריקה היא בעצם ביטוי של חוסר היכולת של אותם אנשים להשיג עבור עצמם מזון. זאת אומרת, היכולת שלהם מוגבלת. זאת אומרת, זה לא יותר מאשר בעיה של חוסר יכולת, של מגבלת הכוח שלהם לשרוד. כי למות הרי הוא ימות בכל מקרה. למה? אתה אומר, למה שהוא ימות בגיל 20? הוא יכול למות בגיל 60 או בגיל 80. למה שבוא נעשה שהוא ימות בגיל יותר מאוחר? זאת אומרת, בסופו של דבר, מצד האמת,
בן אדם שלא יודע לנגן או כן יודע לנגן, אתה אומר זה לא משנה, מה זה משנה אם הוא יודע לנגן או לא, אבל אם הוא רעב אז הוא יכול למות מזה. כן, אגב, אם הוא לא ירעב הוא לא ימות מזה, הוא גם ימות. החיים זה מחלה סופנית, בסופו של דבר אתה מת, לא משנה מה אתה עושה, בסופו של דבר אתה מת. זאת אומרת שמצד הפרספקטיבה האמיתית, חוסר מזון הוא בעצם חוסר יכולת, וחוסר יכולת נכנס בזה כל חוסר יכולת. חוסר יכולת של אדם לשיר, חוסר יכולת, נניח שכולם ילמדו לשיר, אוקיי, אז יהיה לנו חוסר יכולת להרים 400 קילו. אף אחד, רוב האנשים בעולם לא יכולים להרים 400 קילו. נגיד שכולם הצליחו להרים 400 קילו, המציאו את הגלולה שכולם יכולים להרים 400 קילו. מה עכשיו? גם עדיין יהיה לנו בעיה אחרת. מה לדוגמה? אנשים לא יכולים לעוף באוויר כמו ציפורים. אז כמו שהוא מוגבל שאין לו מזון, אז הוא מוגבל שהוא לא יכול לרחב באוויר. שני מוגבלים באותו מידה, ברמת המוגבלות, שני מוגבלים, זה הכל יחסי. בני האדם ירחמו על עצמם, יגידו, תראה את הציפורים האלה, איך הם חוטו, איך הם נופות באוויר, אנחנו לא יכולים, אנחנו מוגבלים. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת שתמיד יהיו רעבים באפריקה, הכוונה שתמיד יהיה אנשים בעולם שאין להם יכולת, תמיד יהיה כזה דבר. עכשיו, ולמה? כי היכולת של אדם היא מוגבלת, ולכן תמיד יהיה בעצם בעת רעבים באפריקה. עכשיו, נמציא את אותו, לצורך הדיון, נמציא את אותה גלולה שכאשר האדם לוקח אותה הוא הופך להיות בעל יכולת בלתי מוגבלת. זאת אומרת, נניח שהמדענים ימציאו גלולה שכאשר האדם לוקח אותה הוא בעצם כל מה שהוא רוצה יש לו, יש לו יכולות בלתי מוגבלות, הוא יכול לעשות הכל, גלולה שהופכת את האדם להיות כל יכול. ונניח גם כן שיקחו את הגלולה הזאת ושכפלו אותה בכמה מיליארד עותקים ויתנו אותה לכולם, האם במקרה כזה עדיין תהיה בעת רעבים באפריקה, כן או לא? והתשובה היא שגם במקרה כזה, גם לכל האנשים בעולם יהיה את כל מה שהם רוצים, עדיין יהיו רעבים באפריקה. ולמה עדיין יהיו רעבים באפריקה? כי גם יהיה לאדם את כל מה שהוא רוצה, גם אז האדם ירגיש רע. ולמה? מעצם מהותו. המהות של האדם זה שהוא קיים ושיש לו רצון עצמי. עצם הקיום של האדם יוצר את הרצון העצמי שלו, כי הקיום מפריד אותו מהשאר. בגלל שהוא מפריד אותו מהשאר, אוטומטית זה יוצר חיסרון, ויוצר חיסרון ואוטומטית יוצר רצון. ככה זה עובד. ואין בעולם שום גלולה שיכולה להעלים את התודעה האנושית. אין שום גלולה שיכולה להעלים את האחדות. יש גלולה אחת, שזה גלולת האמת. אם בן אדם יהיה מספיק אמיתי, הוא יצליח דרך האמת שלו לחוות את האחדות של המציאות, לחוות את הפרספקטיבה שבה הכל אחד, ואז ממילא הוא יכול גם להעלים את הקיום של עצמו וגם להעלים את הרצון של עצמו, ואז להרגיש טוב באמת. ורק אז לא יהיה רעבים באפריקה. בדרך כלל גם אז יהיה רעבים באפריקה, כי אחרי שאדם יכול להעלם לגמרי, אחר כך הוא יכול לחזור לפה ולשחק משחק שקוראים לו משחק הרעבים באפריקה. בוא נמציא שיש רעבים, בוא נמציא רצונות ונתחיל לשחק. אבל הרעיון הוא למטרת משחק. אבל הרעיון הוא שגם אם יצליחו לפתור את בעת הרעבים באפריקה, גם אם יצליחו לחיות לנצח, גם אם יצליחו להגדיל את היכולות של האדם ליכולת אינסופית, זאת אומרת שהוא יכול לעבור דרך קירות, יכול לעוף באוויר, יכול לעשות את סך כל הדברים האפשריים, עדיין יהיו רעבים באפריקה. ולמה? בגלל הרצון. כי הרצון של האדם תמיד יהיה קיים. הרצון של האדם תמיד יהיה קיים, ולכן תמיד יהיו רעבים באפריקה. כי מי עם אותם רעבים באפריקה? הרעבים באפריקה זה בני האדם. כי הרצון של בני האדם הוא בעצם הרעב באפריקה, הוא בעצם העונש של בני האדם. יש מושבת עונשים שקוראים לה עולם, בני אדם נמצאים בה, יש להם רצון, הרצון של האדם זה העונש שלו. ומצד האמת אין שום הבדל בין בן אדם רעב באפריקה שרוצה לחיות לבין בן אדם שרוצה לעזור לאותם רעבים באפריקה, לבין בן אדם שרוצה להצליח בחיים. לא משנה, כולם רעבים באפריקה. יש רעבים ללחם, יש רעבים להצלחה, ויש רעבים לכבוד, ויש רעבים לאהבה, ויש רעבים לדמיון כזה, ויש רעבים לדמיון אחר. בסופו של דבר כולם רעבים, כולם רעבים בצורה כלשהי, ואת הרעב האנושי, את הרצון האנושי אי אפשר להעלים אותו. עכשיו אני אתן עוד נקודת מבט נוספת, אלא אם כן אמרנו, אלא אם כן אמרנו נצמד לאמת. ועכשיו אני אתן עוד נקודת מבט נוספת, והיא שבצד אמת לא צריך להעלים את הרעבים באפריקה. כי אם נאמר שצריך לפתור את בעת הרעבים באפריקה, אז בשורש של הדבר זה אומר שצריך לפתור את בעת הרצון העצמי. איך שאמרנו, כי הרעב באפריקה הוא רק ביטוי של הרצון. ואם נאמר שכעיקרון צריך לפתור את בעת הרעבים באפריקה, זה אומר שצריך להעלים את הרצון. ואם נעלים את הרצון, לא יהיה שום עולם. כי להעלים את הרצון, פירושו להעלים את הישות, להעלים בכלל את כל ההוויה, להעלים את כל הנפרדות. ומצד האמת זה טוב שיש רעבים באפריקה. עכשיו, אני אוסיף עוד דבר, זה טוב שהבן אדם גם רוצה לפתור את בעת הרעבים באפריקה.
כי אם נאמר שלא צריך למלא את הרצון, גם אז לא נעשה שום דבר. זאת אומרת, כל דבר שנעשה אותו עד הסוף, בסופו של דבר לא נעשה שום דבר. אם אנחנו נחליט גם זה שהאדם מנסה כל הזמן למלא את הרצון שלו, גם זה נובע מתוך הרצון שלו להעלים את הרצון העצמי של עצמו. ומצד האמת, השלמות זה שיש גם וגם. זה טוב שיש רבים באפריקה, זה טוב שיש רבים באפריקה, אבל זה טוב גם כן שאתה לא רוצה שיהיה רבים באפריקה. שניהם טובים, למרות שזה דבר מפוכו. כי אם אתה אומר שזה טוב שיהיה רבים באפריקה, למה שאני ארצה שלא יהיה רבים באפריקה? אבל אם אתה רק תרצה שיהיה רבים באפריקה, דיינו, אתה תשלים המציאות בצורה מוחלטת, גם אז לא יקיים, גם אז לא יקיים למציאות, כי לא יהיה שום דינמיקה. אתה חייב שיהיה משהו ושלא תרצה אותו. ומצד נוסף, אם אתה לא תרצה שיהיה רעבים באפריקה, ואתה לא תרצה את זה בשלמות, בסופו של דבר אתה גם לא תרצה שום דבר בשלמות, כי לפתור את בת הרעבים באפריקה פירושו לפתור את בת הרצון האנושי. אם לפתור את בת הרצון האנושי, אם לא יהיה שום דבר, אם לא יהיה שום דבר, אז עוד פעם הגענו לאותו נקודה. ולכן השלמות היא שיהיה גם וגם, שגם יהיו רעבים באפריקה, ושתהיה שמח מכך שיש רעבים באפריקה, כי כל אחד וזה לא משנה, וגם בו זמנית תגיד שזה לא טוב שיש רעבים באפריקה, ותנסה להציל את הרעבים באפריקה, כי האנלוגיה לכך שתנסה להשיג את הרצונות האישיים שלך, שזה בעצם מהותו של המשחק, שאתה גם מצד אחד מבין שזה לא משנה, וגם מצד שני אתה משחק. ושיהיה לכולם המשך יום רעב באפריקה, שגם נהנים ממנו, אבל גם הולכים לאכול ארוחה טובה.